אני יודע שכבר ראיתם כמה סרטוני הדסטארט בחיים שלכם, אבל בואו תקשיבו רגע למשהו. כבר 5 שנים אני מכין אלבום, שירים שכתבתי לא מהיום, יש לי חברים שעוזרים לי במשימה. בופר על הבאס, יש לו קלאס, וגם פרצופים קשוחים, דדי תן לי מעבר טופים. מימון המונים, יש לי הרגשה שבשבילכם זאת לא בשורה חדשה, כבר ראיתם, שמעתם, קניתם את הכל. אבל אלבום כזה יש רק אחד, אפילו אבא אמר זה יצא נחמד, אז בואו להיות חלק ממשהו מיוחד. המפיק שלנו כישרון מדהים, הוא גר רחוק ואני לא מגזים, איציק פצצתי בניו יורק. אבל כדי ליצור אצלכם איזה הייפ, לא ויתרנו, עשינו חזרות בסקייפ וזה יצא מושלם, אבל עוד לא שולם. מימון המונים, יש לי הרגשה שבשבילכם זאת לא בשורה חדשה, כבר ראיתם, שמעתם, קניתם את הכל. אבל אלבום כמו זה לא יישכח, אפילו אמא אמרה גדלתי בן תותח, אז בואו להיות חלק מסיפור מוצלח. עדכון שמגיע אלינו עכשיו, יואל שמש מוציא אלבום בכורה, באתר של הדסטארט נמצא על סף קריסה. יש מתנות שוות, כרטיסים להופעות, ואלבום שישלח בדואר או למייל, ואז אומר לכם תודה, ויהיה לכם מקום בעולם הבא. אני יואל שמש, וזה אלבום בכורה. אני יודע שכבר ראיתם... אולי, אם תעשים זה יותר. אל תעשה את זה יותר.